את אומרת שכשאת למדת על מחלות נפש, אז יש אחד הדברים שאנשים מפחדים, שאם ילמדו על זה, הם ידבקו בזה. נכון? אבל מה האמת? אז למה לא נדבק בזה? הוא שולט עכשיו בתהליכי הדבקות, ואת לא... אני קולט עלייך משהו כזה. נו, מה האמת? אז התשובה פשוטה, התשובה פשוטה. אם אתה מתכחש לכך שאתה חולה נפש, אז אתה באמת מפחד לגלות שאתה גם חולה נפש. ואז אתה אומר, אז אני לא רוצה ללמוד, לא רוצה שהמחלה תתפרץ. אבל אם אתה באמת בריא, מה אכפת לך ללמוד על מחלות נפש? אם אתה באמת בריא, מה אכפת לך להיכנס לבית חולים? אלא מה? שיש בתוכך מחלות מודחקות. אתה אומר, עכשיו הם יחשפו את המחלות המודחקות. או במילים אחרות, אתה חולה נפש מודחק, ואתה מפחד שהם יראו לך שגם אתה חולה נפש. מה מסופר ברבי נחמן? שהיה מדינה שאמרו שיש להם חיים טובים, ואז אמר להם, אם יש לכם חיים טובים, נראה אתכם עוזרים במדינה של המשוגעים, אלה שרע להם. איך שהם רק ניסו לעזור להם, ישר גם הם גילו שגם הם רע להם. רגע, אבל אם כל כך יש לך חיים טובים, איך יכול להיות שהוא שבחה עשה לך רע? אז החיים שלך לא כל כך טובים, אתה פשוט היית בדחקה, והוא בסך הכל הקפיץ לך את המחלה החוצה. מבינה? עכשיו, מה אני אומר? אותו דבר לגבי מחלת נפש. אם אתה בהכחשה, אני בריא, כי אתה כל כך מאמין במשהו מסוים, ואתה חושב שאתה בריא, ואז אתה מפחד שמישהו יחשוף אותך שגם אתה חולה נפש. אבל אם אתה יודע את האמת, שמבית מסוים כל צורות המחשבה נמצאות בתוכך, אז מה יכול להיות? אתה כבר יודע, כאילו, אתה כבר יודע את זה. אבל אין פה שזה לא מאיים עליך, כי אתה יודע שאתה גם כזה. אבל כרגע זה כן מאיים. אה? אבל כרגע אני במצב שאני... למה? כי את חושבת שאת נורמלית. כי את לא חושבת, את חושבת שאת מושלמת. אוקיי, כשאת לומדת את זה, את חושבת שאת מושלמת? אוקיי, את חושבת שאת חולת נפש? ואת חושבת שאת מושלמת? איך זה מסתדר? או שזה בשני זמנים שונים? זמנים שונים. וזו התשובה לא נכונה, תסתכלי. בשביל להיות מושלם, אתה צריך להיות גם חולה נפש. מישהו שהוא לא גם חולה נפש, הוא לא יכול להיות מושלם. כי מושלם זה הכל, השלם, בשלם יש הכל. מושלם זה מישהו שהוא גם חולה נפש. עכשיו, הסיבה שבן אדם מפחד מללמוד על מחלות נפש, זה כי הוא לא חושב שהוא מושלם. כי מושלם אמיתי, מישהו שהוא הכל, אני גם זה וגם זה וגם זה, הכל ביחד. גם בריאות נפשית, גם מחלה נפשית, גם פתרון, גם חיסרון, גם יתרון, גם טוב, הכל ביחד. שאלה איך זה מתבטא בפועל בסוף. אבל אם אתה בא בגישה שאתה הכל, אז מה יכול להיות? שמה יגלו לך שאתה הכל? אתה כבר יודע שאתה הכל. ואף על פי כן, למה מה שהיא אומרת מבית מסוים זה נכון? למה אם אתה לומד על מחלות נפש זה יכול לגרום לך להשתגע? למה? מה השכל שבדבר? למה זה גם נכון? כי בסופו של דבר תפיסת המציאות שלך היא יחסית ולא מוחלטת. בסופו של דבר תפיסת המציאות שלך היא אמונה. ואם אתה תלך עם יותר מדי אנשים שיגידו לך תקשיב רודפים אחרינו, אתה מסוגל להאמין שרודפים אחריך. למה? כי אתה לא באמת יודע שלא רודפים אחריך, זה רק עניין של אמונה. כי המוח של הבן אדם, למרות שהוא בטוח שמשהו נכון, בסופו של דבר זה רק אמונה, ואם יותר מדי אנשים ישבו לך על הראש ויגידו לך, תקשיב, המציאות היא כזו, המציאות היא כזאת, המציאות היא כזאת, אתה באמת יכול להתחיל לחשוב את זה. אבל מה? בסדר, אז תחשוב את זה. איך אתה יכול להגן על עצמך במחלת נפש? על זה שאתה מטיל ספק, אתה אומר, מה האמת, מה האמת, אבל לפעמים אתה תלך יותר מדי מהאמת, אתה גם תפסיק להאמין לעצמך בכלל, כאילו לאמת שלך. בקיצור, מהיבט מסוים, גם מה שאת אומרת זה נכון, כי אם אתה יותר מדי תחשוב בצורת חשיבה עקומה, אז זה לא אומר שהיא באמת עקומה, אבל זה אומר שאתה כבר יכול להתחיל להאמין לזה, כי גם מה שאתה חושב שזה לא עקום, גם זה לא באמת מחויב.